שלום חברים, כאן נועם כהן צדק, יועץ שיווק ופרסום בפייסבוק, ואם הגעתם לכאן, אתם רוצים להירשם למערכת הדיבור רב מסר. אז בכמה מילים קצת על עצמי, מי שלא מכיר אותי, אני מוביל בעלי עסקים למשוך לקוחות מפייסבוק ופשוט ליישם תכלס את השיטה איך לעשות את זה, ואני עושה את זה צעד אחר צעד, מחשב מול מחשב, פשוט אומר לכם מה לעשות ואיך ולהוביל אתכם בעצם לתוצאות. אז בסרטון הזה אני רוצה לדבר על הייחודיות והיתרונות של רב מסר. אז מערכת רב מסר היא מערכת מדהימה, היא קלה, היא פשוטה, היא נוחה, קל מאוד ליצור את הדפי נחיתה, זה הכל עניין של כמה קליקים, לא צריך ידע קודם וניסיון במערכות או במחשבים. אל תבעלו, הכל ממש קל ונוח לשימוש, ובעיקר היתרון לדעתי הגדול שלה זה התמיכה שיש שם, השירות שהם נותנים, באמת הם תמיד זמינים, לא צריך לרדוף אחריהם, הם תמיד דואגים שהלקוח יקבל את המענה הכי מהר שאפשר והכי אפקטיבי. אז ככה ש... לדעתי אתם ממש בידיים טובות. בעיקרון, ברגע שאתם אם תיכנסו לאתר של רב מסר, אתם תקבלו, רב מסר נותנים שבועיים התנסות בחינם, ופה ברגע שאתם תמלאו את הטופס פה למטה, אתם תקבלו חודש בחינם. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה למלא את הטופס כאן למטה, לעבוד על פי ההנחיות שנמצאות מתחת לסרטון, למלא את הטופס, לאשר, בסופו של דבר אתם מקבלים מייל, לאשר על ידי לחיצה בקישור שמה, וכמובן להיכנס למערכת עם שם המשתמש והסיסמה ולבדוק שהכל עובד. במידה ולא הצלחתם ויש איזושהי תקלה, אתם מוזמנים לנסות את התמיכה ולהתקשר אליהם ולקבל כל מענה על כל תקלה שלכם. אז חברים, תמלאו את הטופס, אני בטוח שאתם תהנו מהמערכת הזאת, ואני מאחל לכם שיהיה לכם הרבה נרשמים ושתבנו את הקהילה שלכם לעשרות ואלפי ועשרות אלפי אנשים, ואני בטוח שתהנו מהמערכת. אז ירשמו ושיהיה הרבה בהצלחה.